אז שלום. אני לא יודע איך להתחיל את הסרטון הזה, זה הסרטון הראשון בערוץ. אז נראה לי שכאן נציג את מה שיהיה בערוץ. אז הדבר הראשון שיהיה בערוץ שלי זה גיימינג. רובלוקס, מיינקראפט. נראה אתם יודעים למה מיינקראפט. דבר שני, אנימה. זה לא יישמע לכמה מכם מוזר, אבל אני אישית מאוד אוהב אנימה. אם אתם לא יודעים מה זה אנימה, אז אנימה זה אנימציה יפנית. אני מאוד אוהב אנימה, אז כמובן שיהיו בסרטונים שלי ביקורות, דירוגים, כמובן תיאוריות. דבר שלישי, נושאים מהחיים. נראה לי שאני לא צריך להסביר מה זה נושאים מהחיים. דבר אחרון, נושאים מהעולם. למשל, אם איזה מפורסם מתגלה כפושע. אני כנראה אסקר את זה ואדבר על זה. אפילו אני אדבר על מצבים פוליטיים. אז עכשיו שאתם יודעים מה יהיה בערוץ, עכשיו אני אסביר על עצמי. הכינוי שלי הוא תפוזי, כנראה שאתם מבינים למה. והשם הפרטי שלי הוא... ונראה לי זהו, לא? אז מקווה שהבנתם כל מה שיהיה בערוץ שלי. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים ללחוץ על הרשמה למנוי אם אתם רוצים לקבל התראה, מקווה שאני אעשה תוכנש, וזה אתם מתכננים את זה. אז מקווה שנתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.